הנה את מאמנת? אחרי שלי. מה זה עושה? עוד מעט אתה תעשי חורים בלול. אתה תעשי חורים בלול. אני מאמן את השיניים. מי מדבר? מי מדבר? מה את רוצה להגיד? מה את אומרת? מה את אומרת? אור, תגידי לנו אור. כן, כן. באמת? מתוקה שלי. נועה. כן, תעשי אימון לשיניים. תעשי. השפן הקטן. שפניקו. הנה חמודן. שלא תשברי את השיניים. השיניים הקטנות. לבריאות. לבריאות, קטניקו. מה, את לא מבסוטית? לא מבסוטית? מי זאת הדבורה? הדבורה מאיה? כן, גם אותה את אוכלת? כן?